רבותיי, אנחנו את השיעור הזה כהרגלנו מקדישים אותו לכל החיילים שלנו שיחזרו בעזרת השם לביתם בריאים ושלמים, ולכל שבויינו שיחזרו כולם לביתם לחיים טובים ולשלום, וכמובן לעילוי נשמת כל הנרצחים, כל הנרצחים הקדוש ברוך הוא ירחם על נשמותם, ובכללם על נשמת ירין מרי בת טל ונמרוד, רוח השם תניחנה בגן עדן. אנחנו כרגלנו נפתח את השיעור בפרק תהילים אחד, ולאחר מכן נתחיל שיר למעלות. אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי? עזרי מעם אדוני עושה שמיים וארץ. עליתי למוט רגליך, אל ינום שומריך. הנה אלוהינו ולא ישן שומר ישראל, אדוני שומריך, אדוני צילך על יד בניך, יום השמש לא יקקה וירח בלילה, אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך, אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. רבותיי, אנחנו היום נתקדם בנושא שנקרא שמירת הגוף והנפש. עצרנו בזה שבוע שעבר, והיום בעזרת השם נמשיך לראות כמה אדם חייב לשמור על גופו ועל נפשו. יש הרבה פעמים שבן אדם שותה מים פושרים, מים פושרים, אין לו זמן לחמם את המים, או הוא מחמם, לוקח מים חמים ומערב איתם גם מים קרים. אין זמן. אנשים היום ממהרים, אומרים לך תאי מזמני, אין הרבה זמן, זמן שווה כסף, כל הזמן רצים אחרי הכסף. לי הכסף ולי הזהב, אמר השם. אז אנשים ממהרים, אין להם זמן. או בן אדם אוכל, איך שהוא אוכל, יאללה רץ. שותה, אחרי שהוא שותה קם, מיד הולך. האם הדבר מותר? האם הדבר אסור? מה קורה עם אדם שמיד אוכל, ואדם בא מהדרך, אדם יוצא מהדרך, האם הדבר מותר? או שהדבר אסור? כל הדברים הללו, בעזרת השם, נשתדל לעסוק בהם. וזה מאוד אקטואלי, היום בעידן הפלאפונים, והאצבעות שאנשים כל הזמן עם הפלאפונים ולוחצים ומקישים ונוגעים במסך, ואנשים לא שמים לב, אוכלים במהירות ומיד רצים. כל הדברים הללו כבר כמו שנראה מזיקים לגוף והנפש, ואנחנו הצטווינו ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. בראש ובראשונה נפתח בדברי הגמרא בחולין פ"ד עמוד ב' ובבא מציע כ"ב, אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן, קסה דחרשין ולא קסה דפושרין. זאת אומרת, אם מביאים לאדם שני כוסות, אומרים לו, בוא, יש כאן כוס של מים פושרים ויש כאן כוס של מכשפות, ישבו כאן איזה שתיים וכישפו את הכוס הזה, עשו עליו ככה עדרה קדברה כזה, הכניסו שם כשדור, אומרים, ונותנים לבן אדם אפשרות לשתות אחד משני הכוסות. אומרת הגמרא, עדיף לקחת את הכוס של מכשפות של הכוס הזה של החרשים, ולא הכוס של המים הפושרים. השם ישמור אותך, השם ישמור אותך. למה בזמנם? אז בוא תשמע, בוא תשמע. נכון. אז אומר התורת חיים, בוא תשמע, אני מדבר על מים פושרים, לא על מים שצריך להרתיח אותם או לא. ודאי שמותר לשתות מים מהברז. מים מהברז מותר לך לשתות, אבל לא בכל מקום. יש מקומות שהם בעייתיים, לא שומרים את המים. אתם יודעים, מים שנשמרים הרבה זמן, אין להם תזוזה, הרבה פעמים יש בהם גם תולעים, יבחושים, או נופל שם כל מיני, כן, נופלים כל מיני חייזרים, או למשל בן אדם שם מים, אלה שיש הרבה אנשים נוהגים לשים כל מיני חביות של מים על הגגות, כן? חבית של מים על הגג. מים מתוחים, בריאים מאוד, גם על מים מתוקים. נכון. נכון, נכון. אבל אני אומר, רגע, על מים שעומדים בגג, יש להם כמו חבית. הרבה פעמים החבית הזו היא לא סגורה, או שהיא סגורה אבל לא 100%, ונכנס שם איזה ציפור בשביל לשתות, ואיך שהיא נכנסת, היא יודעת להיכנס, אבל היא לא יודעת לצאת. או נכנסים שם זבובים, נכנסים כל מיני, והציפור הזאת שנכנסת לשם, היא טובעת, ואז היא מתחילה להתליע. איפה כל התולעים האלה הולכים? במים. איפה המים האלה הולכים? אחר כך לגוף של הבן אדם ששותה אותם. למה? כי הוא שם חבית למעלה. יש כל מיני אנשים ששמים, ששומרים אמות, וצריך לשים לב, מים שהם עומדים בדרך כלל, הם תופסים או ירוקת, או כל מיני יצורים, כל מיני יבחושים שבאים מבחוץ, והם אסורים בשתייה. טוב, עכשיו אנחנו מדברים על כוס של מים פושרים, מול כוס של מכשפות. אומרת הגמרא, אל תיקח את הכוס של המים פושרים. אומרת תורת חיים, אין הכוונה שתבחר בכוס של מכשפות, רק הגמרא באה להגיד, מה החומרה של מים פושרים? אנשים מערבבים, לוקחים מים חמים, ובשביל שהכוס יהיה פושר, פותחים מים מהברז. לא טוב. לא טוב. זה ההתנגדות של החם והקר.
המים ברגע שהם לא מספיקים להתבשל כל צורכם, הם לא מתוארים, הם לא מזוקקים, הם יוצרים גם בעיות של אבנים בכליות, אומרים חכמי הרפואה. אז צריך לשים לב, בן אדם לא מערבב, אתה רוצה לקחת ולהפשיר את המים, אין לך זמן, תכניס אותו לאיזה כלי ברזל, תנער אותו שם או תעביר מכוס לכוס עד שיאפשיר, אבל לא לערבב מים חמים ומים קרים ביחד. אני אומר לך מה הגמרא אומרת. לא, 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 ביט, שמעת? הנה רבי משה ענה לך, לא קורה באותו רגע. יש סבלנות? תחכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כן. אומרת הגמרא, הנה עכשיו נגיע, אומרת הגמרא כל מה שאמר רבי יוחנן זה דווקא בכלי מתכות, לא אמרן אלא בכלי מתכות, בכלי חרס לטלנבה, אם בן אדם רוצה לשתות את זה בכלי מתכת, אז אומרת הגמרא יש את החשש האמור, מה זה בכלי מתכת? או שהוא חימם את זה בכלי מתכת, או שהוא שותה את זה בכלי מתכת כשהמים האלה פושרים. מחלוקת רך ופירוש ורבנו חננאל, רך והפרי חדש, סליחה, רך והפרי חדש. אומרת הגמרא, אבל בכלי חרס אין שום בעיה. וגם בכלי מתכת אומרת הגמרא, כל זה אנמילה דלושדה באוציבה. היו רגילים בזמנה לשים כל מיני עשבים, כל מיני שורשים, הנה כמו עכשיו, יש פה בתי הזה, שמים תיון. מה זה התאי ששמים העלים האלה? זה עשבים, כן? כל מיני סוגי עלים כאלה. שמים אותם, אומרת הגמרא, אם שמים את העלים האלה, אין שום בעיה. וגם אם לא אומרת הגמרא, כל האיסור דווקא כשהוא לא הרתיח. אבל אם הוא הרתיח, אין בעיה. כמו שאמר רבי משה, מים רתוחים מאוד בריאים לגוף. מנקים את כל הרעלים ומנקים את כל השבילים שם שצריך. אבל עוד פעם, בתנאי שזה מים שרתחו כל צורכם. או שאתה לוקח מים חמים, ומחכה שהם יתקררו, או שאתה לוקח מים מהברז. אין בעיה. אבל לא מצב ביניים. זאת אומרת, לא מערבב חם וקר, ולא נותן למים לרתוח, באמצע מפסיק אותם. מים חייבים להגיע למצב של רתיחה, אם לא, כמו שאמרנו, הם עושים לאדם נזק. עוד אומרת הגמרא בשבת קוף חפתת עמוד ב', חמישה דברים קרובים למיטה יותר מן החיים. זה הסגולה לבן אדם שרוצה להתאבד ואין לו חבל. רגע, שנייה, אני אקרא את הכל. אז הגמרא אומרת, חמישה דברים קרובים למיטה יותר מהחיים. דבר ראשון, אומרת הגמרא, אכל כדאי סובעו ועמד מיד. בן אדם אוכל, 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 יודע להכניס, שוכח מתי לעצור. שכח מתי לעצור, הוא מרגיש כבר חנוק, ומיד עומד מתחיל ללכת, אומרת הגמרא, זה סכנה. דרך אגב, הרמב״ם, בהלכות דעות, מי שיפתח, יראה הרמב״ם, שגם כן מביא את זה, הרמב״ם אומר שהפוך. את תראו הרבה אנשים אומרים יאללה אחרי האוכל בוא נעשה הליכה, נוריד את האוכל, נעשה ריצה. לא טוב, לא הולכים לעשות ריצה, אולי הליכה עדינה כן, אבל לא טוב הריצה אחרי האוכל. הפוך, אומר הרמב״ם, להזיע לפני לאכול, לפני שאוכלים להזיע, להתעמל כדי להזיע, שבן אדם עושה קצת פעילות גופנית, מחמם את כל המערכת הפנימית, ואז הוא יושב לאכול, זה דבר שמעולה לרפואה. דרך אגב, מי שיש לו זמן, יעבור על כל דברי הרמב״ם שם, הוא מביא שם המון המון דברים, והרמב״ם בסוף דבריו כותב, ומי שעושה את כל זה, ערב אני לא. הרמב״ם נותן לך ערבות, תעודת ביטוח, בלי לשלם. אומר הרמב״ם, גם אם יאכל דברים המזיקים לגוף שלו, אבל אם הוא ישמור את כל מה שכתבתי שם, הוא מביא שם התעמלות, מביא שם הרבה דברים, אם ישמור את הכל, ערב אני לא, שלא יחלה, ימות כדרך כל הארץ, ברגע שמגיע הזמן של הבן אדם, לא יחי עכשיו, אנשים חושבים, יחיו לנצח. אמרתי ביום שישי, דיברתי עם איזה אדם שלא שומר תורה ומצוות, סוכן ביטוח. אז דיברנו, טוב. אז הוא שואל אותי על הפרטי, כמה אתה, אנחנו מתחילים לדבר. אז אני אומר לו, תגיל שלי. אני אומר לו, טעיתי בשנה. אז הוא אומר, איך יכול להיות? אני ראתה אותו שיש שנת ילודה. אתה לא בן 38, אתה בן 39. טועה, נכון, אתה צודק, 39. אבל השנה אתה עושה 40, טועה, נכון, צודק, השנה עושים 40. אמרתי לו, אך, תראה מה זה חבר הזמן. מה עבר הזמן, אנחנו צעירים. אמרתי לו, אדוני היקר, מתחילים להחזיר ציוד. אז הוא אומר לי, להחזיר ציוד? למה אתה מקלל אותי? טועה, חס ושלום, אתה שמעת ממני כללה? אמרתי שאני ואתה מחזירים ציוד, לא קיללתי.
תחלק 120 שנה, אני מפרגן לך. יהיה רצון שבעזרת השם אני ואתה 120 שנה. יאללה. הגענו ל-120. אם תחלק את השנים, 33% אחרינו. אז זה לא נקרא לקפל? ועוד איך שזה נקרא לקפל? שליש. שליש מהחיים נגמרו. תתעורר, תבוא אחר כך לעולם הבא. מה תגיד להם? הייתי סוכן ביטוח. טוב, מה עשית בסוכן ביטוח? ביטחתי את זה, ביטחתי את ההוא, ביטחתי... אבל מה איתך? לך עשית ביטוח? היה לך קצת תורה, מצוות, מעשים טובים. היה לך משהו שיש לך, אתה יודע, משהו קצת לדבר פה בעולם הזה, בעולם כאילו בעולם הבא, מה תדבר? טוב. אומרת הגמרא, בן אדם אכל כדי סובעו וקם מיד, אומרת הגמרא, זה דבר שקרוב למיטה יותר מהחיים. אומר כף החיים, מזה אתה לומד שאם הוא אכל דווקא כדי סובעו. אבל אם הוא אכל ככה בקטנה, הרבה פעמים בן אדם אוכל איזה עוגיה, אוכל איזה רוג הלך ורוצה לקום ללכת, אומר כף החיים, בזה לא נאמר הסכנה. איך? בזה לא נאמר הסכנה. דבר שני, אומרת הגמרא, בן אדם ששתה ועמד מיד. גם כששותה, אומר הבניהו מביא, אחרי שבן אדם שותה, צריך לחכות שהשתייה תיכנס בכל חדרי בטנו, ולאחר מכן לקום. כך הוא מביא, זה הלשון שלו. למה? כי שוב פעם זה מזיק לאדם שקם מיד. לכן צריך לחכות. אז יאבץ בסידורו, בית יעקב, כותב בשם המעריל, כמה זמן צריך לחכות? אומר דבר מאוד יפה, הוא אומר, כל דבר רבותינו נתנו לפי השיעור זמן של הברכה האחרונה שלו. בן אדם אכל... כן? ודאי, כבר נגיע. נכון, נכון. גם שתייה, הוא צודק, שתייה בתוך אוכל... נכון. כן, נכון. נכון מאוד. אומר היעבט בסידורו, בית יעקב בשם המעריל, כמה זמן צריך לחכות? לפי הברכה האחרונה יפה של אותו דבר שאכלת. אכלת לחם, תחכה שיעור זמן של ברכת מזון. שתית שתייה, תחכה לפי שיעור הזמן של בורא נפשות רבות. והוא אומר, חכם עדיף מנביא. הוא אומר מה שהוא אמר, זה לא דברי נביאות, אבל חכם עדיף מנביא. זה אתם יודעים, חכמנו היום, כל הרופאים גם אומרים לך, תשמע, מה שכתוב אצלכם, הכל מופיע אצל חכמי הרפואה. תודה רבה. למה? לא, אז לא, לא. אני אגיד לך איפה זה מצוי. הרבה אנשים שלצערנו רחוקים עדיין משמירת התורה והמצוות, אנשים כמו שאמר כאן הרב לפני כן, אוכלים שווארמה, הוא אוכל תלפה של השווארמה, כמה זמן הוא אכל את זה? זה רבע שעה 20 דקות. כולו מלא, חבל על הזמן, חצי קילו, לפה. עכשיו איך שהוא גמר את זה, הופ, קם הולך. הבנת? הוא לא יושב לברך. אנחנו יושבים לברך. הגיליוני השס מביא מה שאמרת. אומר גיליוני השס, מובן לפי זה מה שהגמרא בברכות נ"א עמוד ב' אומרת, והלכתה בכולו יושב ומברך, שנקבעה ברכה לישיבה. למה? כדי שבן אדם לא יהלך מיד אחרי האכילה ויהיה קרוב למיטה, לכן הצריכו ברכת המזון, שבן אדם ישב, ממילא יעבור לו שיעור זמן של עיכול, וכך הוא יוכל... לא משנה. העיקר, נכון. לא מסתכלים, לא, ולא מסתכלים על שיעור הזמן שהוא אכל. אנחנו אוכלים בשבת שעה, אז מה עכשיו נשב שעה אחרי האוכל? אתה לא יושב שעה. אלא מה? נתנו לך שיעור זמן של ברכה האחרונה. כן? אתה רואה, תהיה דתי, תרוויח, גם תהיה בריא, וגם תאסוף מצוות. שמה? לא בריא, לא בריא. ככה הקדוש ברוך הוא ברא בטבע האדם, שהדברים הללו לא בריאים לגוף. למה הקדוש ברוך הוא ברא ככה? שנגיע לשם אחרי 120 נוכל לשאול אותו ישיר. ככה הקדוש ברוך הוא ברא בטבע, לא בריא. בן אדם שותה אוקונומיקה, למה קורה לו משהו? זה צריך לכאורה לנקות לו את כל הסימפונות, לא? לא בריא. כן. נכון. הנה, מדבר איתכם פה רופא מקצועי, רבותיי. רופא מקצועי. לא אומר לכם סתם דברים. הוא יודע מה שהוא אומר. אנשים פתאום מקבלים כל מיני איזה... איך זה קרה בגוף? מה, זה פתאום צץ? בן אדם בגיל 50 אומר את המחלה, זה מחלה, יאללה, בוא ניכנס בו, לא? יש תקדימים. נכון. כל הדברים הללו, כן? ודאי, ודאי, ודאי. הלאה, עוד אומרת הגמרא, חברים, עוד אומרת הגמרא, ישן ועמד מיד. חבר'ה, ממצב של שינה, לא לקום מיד. לא לקום מיד. גם חכמי הרפואה שומע? ממצב של שינה, לא קמים מיד. צריך לחכות, הגמרא בגיטין עין גם כן מביאה, שזה לא בריא בכלל, בכלל. כשבן אדם מצב של שינה ומיד... מה זה גורם? מה זה גורם?
להתקפי לב, נכון, נכון, לא עלינו. נכון, יפה מאוד. בן אדם מתעשת, עכשיו לא, שלא תבינו מזה, עכשיו יש אנשים יושבים במיטה, אמר לי איזה מישהו, אמרתי לו, מה הדבר הראשון שאתה עושה בבוקר שאתה קם? מה הדבר הראשון שאתה עושה שאתה קם? מה כולם אומרים? או מודה אני, מי אמר? חזק. אמר מדליק סיגריה. השתבח שמו לעד. איך שהוא קם, רוצה לקצר את החיים שלו. קדש ברוך הוא נתן עכשיו יום שלם, בוא נוריד 5 דקות. בוא נוריד, וזה לא איזה סיפור, איזה סיפורי סבתא. זה אמיתי היום. מה שאומרים לכם, סיגריה מקצרת חיים, אמת לאמיתה, אין ויכוחים בכלל. אין ויכוחים. טוב? אז הוא אמר איך שהוא קם, הוא מעשן סיגריה. טוב, זה לא... אמרו לך לא לקום מיד, זה לא בשביל עכשיו שתישב, או יושב, איך אמר פעם חכם יעקב יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה? יושב עכשיו מתחיל לשחזר את כל החלומות שלו. רגע, מה חלמתי? מה אמר לי הוא? מה אני אמרתי לו? תירגע, נשמה טובה. עוד מעט תחפש את הסולם של יעקב אבינו, אולי גם ליד הראש של המיטה שלך. זה שטויות אבל אבלים. קום, תלך, תתחיל את היום אית שלך. קום, קום לעבודת הבורא. אז מה תשאלו? הרי הרמ"א כותב שיקום מיד כשהוא מתעורר בבוקר, יזדרז ויקום לעבודת בוראו. נכון? לא להתעצל. אז איך זה? מה? אתה אומר לא לקום מיד. אז אומר המגן אברהם, גם מה שכתב הרמ"א לקום מיד, אין הכוונה מיד. כוונה שישעה זמן מה? ולאחר מכן יקום. אז כמו שאמרנו, לקום מיד, לא, אבל לחכות זמן מסוים. אומרת הגמרא, גם אדם שהקיז דם ועמד מיד, גם כן קרוב למיטה יותר מן החיים. ודבר אחרון, אומרת הגמרא, שימש מיטתו ועמד מיד, שלא שעה, אומר הבניהו, עד שימות האיבר. אז זה גם כן מדרכי הרפואה, כשבן אדם אחרי שתשמיש המיטה צריך לשים לב, לא לעמוד מיד, כי זה דבר גם כן שהגמרא מביאה שהוא לא טוב. עוד ראיתי בדברי הגמרא בגיטין עין, דברים שקשורים קצת, איך? דברים שקשורים קצת לתשמיש המיטה בזמנים מסוימים, לא הובאו בכף החיים, אבל אני אתן רק את ההקדמה, ולאחר מכן כף החיים מביא את זה. הגמרא אומרת, אמר רבא בר רב אונה, בא מן הדרך ושימש מיטתו, אבי אין לו בנים ויתקין. זאת אומרת, בנים חלשים. תראו, לכל דבר, גם הגמרא, מי שיסתכל, כל הרפואה שלנו, הכל הכל, כל העולם בעצם מקופל בתוך התורה. חכמנו מלמדים אותך כל דבר. גם בא מן הדרך, צריך להמתין, ולאחר מכן תשמיש. אומרת הגמרא, בא מבית הכיסא על ישמש מיטתו, עד שישה שיעור הליכת חצי מיל. אומרים הפוסקים, זה בית הכיסא קבוע. למה צריך להשעות כשיעור חצי מיל? אומרת הגמרא, מפני ששת בית הכיסא מלווה עמו. ראית כל הזמן הזה, הוא הולך איתו השין דלת הזה. ואם שימש, אומרת הגמרא, אבן לא בנים נכפין. זאת אומרת, זה בר מינן לא עלינו ולא עליכם חולי הנפילה. והזוהר הקדוש אומר שיש להקל אחרי שעה. כך הזוהר מביא. אחרי שבן אדם מתפנה, אחרי שעה כבר אפשר. יש מחלוקת, האם הזוהר הקדוש התכוון לחלוק על גמרא דידן, האם הוא אומר שעה, זה שעה בדווקא, חולק על מה שהגמרא אומרת חצי מיל, או ששעה הכוונה זמן מסוים, והכוונה שלו כמו דברי הגמרא, שאומרת גם כן חצי מיל, אבל מוסכם שבין למור ובין למור צריך זמן של המתנה. עכשיו מכאן מביא בכף החיים. כן? יש הבדל של זמן מסוים, ראיתי הבדל בין קטנים לגדולים, אתה צודק, יש הבדל, אני לא זוכר להגיד את הזמנים, אבל כן, יש הבדל של זמנים, כן. צריך באמת לבדוק את זה. עוד אומרת הגמרא, 3 דברים אומרת הגמרא מתישין גופו של אדם, ואלו הן פחד, דרך ועוון. פחד, דרך ועוון, 3 דברים. מה זה פחד? בן אדם דואג, על מה? על המחיה ועל הכלכלה. זה כולם דואגים. הדבר שהכי צריך פחות לדאוג ממנו זה זה. הייתי ביום חמישי, למה? ככה כתוב, ככה מפרשים מביאים. פחד, בן אדם, זה פחד, פחד, דאגה, כן, אותו דבר. הייתי ביום חמישי, הלכנו ברוך השם, זכינו לעשות איזה חסד גדול, ואיך שאנחנו עושים את החסד, לא יאומן, לא יאומן, בלב ליבו של החסד, אפשר אפילו לומר, האוטו קבע, באמצע החסד, אני אומר, ריבון העולמים, כביש חד סטרי, אנשים מאחריי, לא נעים, אנחנו חוסמים את הכביש, האוטו קבע, המצבר חדש, לפני יומיים אשתי קנתה מצבר, האוטו קבע, לא ידענו מה זה, המשכנו, אנחנו מתקדמים, לוקחים קבלים, מתאינים את האוטו, ברוך השם מתקדם, אחרי 20 מטר עוד פעם עמד. ירדנו בקור, ברוך השם הגברת גם הייתה איתי, יאללה קר, אבל אמרתי אותו רגע, קדוש ברוך הוא, תודה רבה, השתבח שמו לעד, שהלך משהו באוטו, לא יודע מה הלך, גם לא מעניין אותי מה הלך. הבוקר קיבלתי שיחה מהמוסכניק, תכין 600 שקל, סופתח.
לא יודע איזה משהו, נוזל שם, לא הבנתי בדיוק. אמרתי, קדוש ברוך הוא, תודה רבה שזה בא בכסף. כמה פעמים בן אדם, הקדוש ברוך הוא נוגע לו בכסף, במקום לגוע לו בגוף, תגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא, שטויות, הכסף רבותיי, הולך, כסף בא, מי שדאג לתת, לוקח לפעמים, קצת עושה איתך כיזוזים, הכל בסדר, לא צריך להיבהל. אומרת הגמרא, פחד, דרך ועוון, מתישין גופו של אדם. בן אדם מפחד. דרך, מה זה דרך? תורה, חילוך הדרך. ועוון אומרת הגמרא גם כן, מה זה עוון? מביא תוספות שתי פירושים. או פירוש אחד, בן אדם דואג מעוון שהוא עשה, בן אדם חזר בתשובה, הכיר את בורו, וכל היום אוכל את הלב שלו, איך עשיתי ככה, ואיך עשיתי ככה, ואיך, זה דרכי היצר הרע, לטחון לבן אדם את הראש, כדי עוד פעם לקחת אותו אחורה ולפיל אותו. בן אדם לא צריך להסתכל אחורה, אומר רבי נחמן, תמיד קדימה, לא מסתכלים אחורה, תסתכל, עשית תשובה, זהו, מפה דף חדש. הפוך, כתוב שכל חובותיו נהפכים לו לזכויות אם הוא חזר מאהבה. אז אשרה ואשר חלקו. אומרת הגמרא, בן אדם שחושש מזה, אומר תוספות פירוש אחד, בן אדם כל הזמן חושב על העוון שהוא עשה. אומרת הגמרא, מתיש את הכוח שלו. פירוש שני, אומרת הגמרא, הוא מפחד מהעוון שיגיע לו, מהעונש שיגיע לו. אומר המהרש"א, איזה עונש? איזה עונש? לא בעולם הבא. מפחד מעונש בעולם הזה, בעולם הבא בטח שכן, אבל מפחד מעונש בעולם הזה, הגמרא אומרת, האדם שעושה עוון מגיע לידי דרוקן, זה... אז מזה הוא מפחד, אומרת הגמרא, זה עצמו גורם לבן אדם גם כן להתיש את גופו. דבר נוסף, אומרת הגמרא, שלושה דברים, מתיזין גופו של אדם. מה זה מתיזין? מתיזין זה לשון נזק. מה זה? אומרת הגמרא, אכל מעומד, שתה מעומד, ושימש מיטתו מעומד. שלוש דברים, גורמים לאדם שבירת גוף. הרבה אנשים אוכלים והם עומדים, רבותיי. בן אדם אין לו זמן, ודור הפלאפונים, כולם מסתכלים תוך כדי, עסוק עם האצבעות שלו, וגם הוא אוכל ושותה. אתה אומר לו, תשב רגע, אין לי זמן, אין לי זמן, דופק לך עם האצבע על השעון, תוך כדי שהוא הולך, הוא עושה עוד ביס בשווארמה. אז זה בן אדם שקרוב לשבר את גופו. אתה מבין? אז אכל מעומד, אומרת הגמרא, שתה מעומד ושימש מיטתו מעומד. המעניין הוא בשוט רב פעלים. אומר, נכון שמהגמרא מוכח שגימל דברים הללו מזיקים לאדם, אבל אומר, היות והרמב״ם, כן, הרופא הגדול, אומר, היות והרמב״ם בהלכות דעות לא הזכיר שיש לאכול ולשתות דווקא מיושב, לכן, והוא לא אמר שמי שאוכל בעמידה זה מזיק לו, לכן אומר הרב, כנראה שסביר עליה שאין בדבר סכנה, כמו שאמרו פה קודם, ייתכן והטבעים השתנו. בזמננו זה לא מזיק, איך? כן. נכון, השלה הקדוש מביא, השלה הקדוש מביא כשבן אדם אוכל, שלא יהיה עסוק בשום דבר. יש אנשים שאוכלים מתוך כדי, כמו שאומר, שומעים רדיו. אתה אוכל, שומע רדיו, תוך כדי אתה לחוץ. אתה זה, אתה לא שם לב, מה אכלתי, איפה אכלתי, נהיה לך שמה. זה כתוב, זה גם במשנה ברורה מביא את זה. נכון, גם בשעת אכילה צריך שיהיה רוגע, כמו בשעת התפילה, נכון? אף אחד לא עסוק עם הפלאפון, לא ראינו בן אדם שעסוק עם הפלאפון בשעת התפילה, ככה צריך להיות גם בשעת אכילה. כן, הייתי פעם באיזה בית כנסת, אמרתי פה פעם, באיזה בית כנסת של רב מאוד מפורסם וגדול. אתם לא מאמינים, אם אני הייתי שומע את זה ממישהו, לא הייתי אומר לכם, אבל אני ראיתי את זה בעיניים שלי בתור ילד, וזה עד היום נחרט לי, בדרך כלל דברים מזעזעים נחרטים. עמדתי, היינו בבית כנסת, אני רואה את החזן. החזן באמצע הקדיש. בחי חון ומחל וחי דחול בית ישראל, טלפון. מרים את הטלפון, כבר אני חוזר אליך. חי דחול בית ישראל בעגלה בזמן. אדוני, מה אני חוזר אליך? לאיפה אתה חוזר? באמצע הקדיש. בן אדם מדבר, אפילו הרב שהיה שם לא שם לב, הוא הבליע את זה כל כך יפה, שהרב אפילו לא שם לב באמצע הקדיש. אז כמו שאמרנו, באמצע אכילה, באמצע תפילה, שום דבר רבותיי, לא שום דבר מסיח את דעתו של האדם. דבר נוסף, מביא פה דבר נוסף, מה שאמרנו קודם, שגם אם ינהגה דרך ארץ, כן? אמרנו שלא אוכלים בעמידה ולא שותים בעמידה, זה לא רק דבר שהוא לא בריא לגוף, גם אם ינהגה דרך ארץ, אתם יודעים, השולחן אורך מביא גם הלכות כאלה, גם הלכות של דרך ארץ, תראו בסימן קוף עין, באור החיים, שולחן אורך מביא הרבה דברים, לא ישח מהפרוסה וישים על השולחן, לא ישתה, אדם נותן הרבה פעמים, עוד מעט נראה, אדם שותה ונותן לחבר שלו כך, התפדלו, נותן לו שישתה מהכוס שלו. כבר נראה שיש בדבר הזה בעיה. עוד אומרת הגמרא, אמר לי, הוא רב על לבני, כשאתם חותכים בשר, אומרת הגמרא, אל תחתכו על גב היד. לא לחתוך על גב היד. מה הבעיה לחתוך על גב היד?
יפה מאוד. אומרת הגמרא שני דברים. דבר ראשון זה סכנה. אתם יודעים, בהלכות שבת למדנו, אדם שנפצע בגב ידו או בגב רגלו, מחללים עליו את השבת. הפוסקים מביאים למה? כיוון שגידי, הנימים, הגידים של אדם, העיקריים, עוברים בגב היד וגב הרגל. היום הפוסקים, דרך אגב, אמרנו קודם, הדברים השתנו. היום הפוסקים מביאים שגם בזה הדברים קצת השתנו, לכן כל מכה נידונת לגופה. ודאי שכשיש אפילו ספק סכנת נפשות בשבת, מחללים את השבת. כן? כמו שכתוב, חלל עליו שבת אחת כדי שישמור שבתות הרבה. התורה ניתנה דרכי הדרכי נועם. לא צריך לראות בן אדם עומד למות ואז מניעים את האוטו, לוקחים אותו. אפילו ספק סכנה מחללים. איך הגמרא אומרת? אפילו התמוטט שם, אפילו נפל שם איזה... הגמרא אומרת, היה שם קריסה של בית, כן? ויש שם בן אדם. ספק חי, ספק מת. ספק יש שם, ספק אין שם. אומרת הגמרא, אפילו פיקחו את הגל, והאנשים העליונים מצאו את המתים. מצאו את, את כל השכבה העליונה מתה. מה תגיד, גם התחתונים מתים? לא. תמשיך לפקח את הגל. ממשיכים לפקח, אבל אולי יש שם בן אדם, אולי אין שם. את כל הספקות שבעולם שתעשה, אומרת הגמרא, ספק פיקוח נפש דוחה את השבת. עד כדי כך חיי היהודי, להבדיל מהם, חיינו כל כך כל כך יקרים וקדושים, ולכן חללים את השבת על כל מכה. אבל שוב פעם, גב היד וגב הרגל, בזמנם זה היה סכנה. בזמננו הפוסקים מביאים שהתוואים השתנו קצת, ולכן זה פחות סכנה, אבל כמובן אני אומר, כל ספק סכנה אפילו מחללים עליו את השבת. זה גב היד וגב הרגל. אומרת הגמרא, אז למה אסור לחתוך בשר על גב היד? אומרת הגמרא, או משום סכנה, או משום שלפעמים, יפה, יורד קצת דם, אומרת הגמרא, והמאכל נמאס, ויש לנו איסור לגרום למאכל להיות מאוס ונאסר באכילה, לכן לא עושים את זה. עוד אומרת הגמרא בפסחים קוף י' ב' עמוד ב', ארבעה דברים ציווה רבנו הקדוש את בניו, או את בנו לגרסת רך. אבל אנחנו נגיד רק שניים מהם, כי שניים איכשהו קשורים לעניין שלנו. דבר ראשון, תראו מה זה שהגמרא אומרת. אומרת הגמרא, אמר לו בן שלו, אל תדור במקום הנקרא שנחציב. לא יודע איפה זה, גם שלא נדע, תראו גם למה. אומרת הגמרא, למה אסור? למה לא לגור במקום הזה? תשמע טוב. אומרת הגמרא, משום דליצני אבו, ומשכו לך בליצנותה. אל תשב עם לץ. בן אדם יושב עם כל מיני כתות של לצים למיניהם, אנשים משועממים שאין להם מה לדבר, אין לבן אדם מה למכור, אז יושב ומתחיל בלבל לך את המוח עם כל מיני דברי לצנות. אז אומרים הפוסקים, המפרשים מביאים, וכי תכן על הדעת שרבי יצווה לבניו כזה דבר? נו מה, חשבתם שהילדים שלו יישבו וישבו עם ליצנים? פעם ראיתם את חכמנו גדולי ישראל יושבים כל מיני לצנים, מתחילים להתבדח איתם על האב ועל דב? ודאי שלא. אומרים המפרשים יותר מזה, אף בן אדם לא יישב להתלוצץ עם כל מי ומה. הוא אומר לא, לפעמים בן אדם מביא קושייה, מביא קושייה לפעמים של ליצן. אתם מכירים את זה? אתם יושבים בכל מיני מקומות, וחייב להיות את זה ליצן. עכשיו, הוא לא יבוא לך, או אותך ככה עם חליפה, כובע, אתה חצי רב, הוא לא יבוא לך עכשיו איזו התלוצצות. הוא יביא לך שאלה, שהשאלה הזאת עושה קליקטורה מכל מה שאמרת. עושה צחוק מכל מה שאמרת. לפעמים, ליצנות אחת, דוחה אלף תוכחות. אתה אומר איזה משהו, איזה מאמר מוסרי, הוא אומר לך, כן, אתה יודע מה, גם אני פעם ראיתי כזה דבר. תשמע, והיה שם איזה רב אחד, אני אומר לך, ספק, אני מסופק, מכניס לך מיד את הארץ שלו בצד. אמר להם, לא לגור במקום שנקרא שנחציב. למה? כיוון שיש שם ליצנים, ומשכו לך בליצנותה. דבר שני אמר להם, אל תשב על מיטת ארמית. מה זה לא לשבת על מיטת ארמית? הגמרא מביאה כמה וכמה פירושים, וכף החיים מביא אותם להלכה. שימו לב טוב. דבר ראשון אומרת הגמרא, איקא דאמרי דלא תיגנה בלא קריאת שמע. אומר הרשב"ם, למה? כי זה היה מנהג הארמים, לישון בלי קריאת שמע. אנשים הולכים לישון ולא עושים קריאת שמע על המיטה, ולא יודעים שהקריאת שמע, רבותיי, יש בכוחה להגן מאדם כל מיני מזיקים שנראים ושלא נראים. זה שמירה מאוד מעולה ושמירה מאוד גדולה, ולא תחשבו, זה מה שאני אומר לכם פה, זה מוסר. זה גם הלכה בשולחן ערוך. בן אדם אומר קריאת שמע על מיטתו, מברך עם ברכה. ראיתי שהרב עובדיה, זכר צדיק וקדוש לברכה, פעם כתב שלפני חצות מברכים, פעם כתב אחרי חצות. יש סוג של סתירה בדבריו. משנה אחרונה, מה שהרב כתב, ביחווה דעת, חלק זין כמדומני, הרב אומר לברך גם אחרי חצות. בן אדם הולך לישון, שיברך, יעשה קריאת שמע ויברך. אנשים אומרים, אבל דיברתי, אבל זה, אז תשתדל לא לדבר. דברים נחוצים, הרב אומר, גם זה לא הפסק. יש לזה, איך? זה גרסה
נכון, נכון. אז בכל אופן, רבותיי, להשתדל, להשתדל בדבר הזה, קריאת שמע. בן אדם אמר לי, בחיים לא קראתי קריאת שמע על המיטה, רק כשהייתי קטן הייתי קורא עם אמא שלי. למה שהיית קטן? כמו שאתה היית קטן, היית אוכל, אתה גדול, אתה אוכל, גם שאתה גדול, תקרא קריאת שמע. אומרת הגמרא, זה נקרא דבר ראשון, לא לישון על מיטת ארמית. אומרת הגמרא, איקא דאמרי, לא תנסב גיורתא, אל תתחתן עם גיורת. שמעתם? לא להתחתן עם גיורת. אז מה השאלה מיד עולה? אז כולם שואלים, איך יכול להיות? מקשה יעבץ, אתה אומר לא להתחתן עם גיורת? ראינו שגדולים, גדולים וקדושים, התחתנו עם גיורות. מי לנו גדול מבועז שהתחתן עם רות? רות המואביה, בועז התחתן איתה, יהושע נשא את רחב הזונה, איך? דוד המלך מודר בצל ממנה. נכון, אבל לא, כן, אבל הוא מדבר עכשיו על נישואין. איך אתה אומר לא להתחתן? ראינו, הנה, יהושע התחתן עם רחב, רבי עקיבא. רבי עקיבא, ראיתי כתב גם כן, שכתוב שם שהוא נסע את אשת טרונספורס. כמו שהגמרא בנדרים נון, עמוד ב' מספרת. אז מה אתה אומר לא לסגי אורות? איך אתה אומר לא לסגי אורות? אז מתרץ היעבץ, הוא אומר, קודם כל יש הבדל ביניהם לבינינו. והרבה אנשים אומרים לך, שמע, אבל הרב ההוא הוא עשה, הרב ההוא, אתה יודע, אתה, עד שתגיע לרב ההוא, יש לך עוד הרבה ההוא ההוא, תשאיר אותו במקומו מונח, יש לך עוד כברת דרך להגיע אליו. אז הרב הוא עשה, כנראה שיש עניין במה שהוא עשה. לא כל מה שרב גדול עושה, אתה גם כן עושה. אבל ראיתי את ההוא גם כן מטייל, אני צריך לשבת ללמוד. שאתה תשב כמוהו, ותתמיד כמוהו, תטייל גם כן פעם בשנה שהוא הולך לטייל. נכון. נכון, טוב, אני לא מדבר על... בוא נגיד שהכל חלק והכל בסדר. כן, כן, אני מדבר כמובן שהכל בסדר, אבל עם כל זה, מצוין. הוא אומר, דבר שני, אין... דבר שני הוא אומר, אין מביאים ראיה מהחכמים והנביאים, כיוון שנהגו כן על פי רוח הקודש. נהגו על פי רוח הקודש. אתה שואל רבי עקיבא, אתה יודע מי הרבי עקיבא? אתה שואל על יהושע בן נון, אתה יודע מי יהושע בן נון? אנחנו לא מבינים, אנחנו מיכל השגה, לכן מהם לא מביאים ראיה. אומר, הנה מהיעבץ מביא, אין כל הגיורות שוות, ויש מהם שראוי לישא אותם. עכשיו, למה אסור באמת לקחת? מה הרעיון של הגיורת? אז כתוב, אם אתם יודעים, הגמרא אומרת, לא מקללים את הנוכרי בפני הגר, אפילו עד 10 דורות. למה? ככה גמרא אומרת, למה? כי זה עדיין יושב לו על הלב. איפה ראינו את זה? אצל יתרו. כתוב, ואיחד יתרו על כל הטובה. נכון? כשהוא שמע מה שנהיה שם. ואיחד, מה איחד? נעשה בשרו חידודין חידודין. למה נעשה בשרו חידודין חידודין? אדוני, אתה כבר התגיירת, אתה כבר משלנו, אתה כבר מהג'מה? מה קרה עכשיו? כואב לך? לא, עדיין מציק לו. הנוכרים האלה ככה חטפו, ככה קיבלו, עדיין זה קצת מציק לו. לכן הגמרא אומרת, עדיין הרושם, אפילו גיורת, אבל עדיין הרושם נשאר לילדים, נשאר גם אחר כך. לכן אומרת הגמרא, אל תנסב גיורתא. ועוד אומרת הגמרא, ואיקא דאמרי, אל תשב על מיטת ארמית ממש משום מעשה שהיה. הגמרא מצטטת מעשה שהיה, והמעשה הזה מובא על רב פפה, אבל ראיתי שהמקום שמואל מביא, שלא ייתכן שזה רב פפה, כי בעצם מי שציווה לבניו, כמו שאמרנו, זה היה רבי, והוא היה לפני רב פפה, ולא ייתכן שרב פפה לא שמר על צוואת רבי, אבל המעשה היה כעין המעשה שעל רב פפה, ואני אספר את הסיפור מה שמובא שם. שם מסופר שהיא הייתה חייבת לו כסף. היא הייתה חייבת לרב פפה כסף, וכמו שאמרנו, אבל יש שינוי בסיפור, שזה לא בדיוק המעשה שהיה עם רב פפה, סיפור דומה. אבל היא הייתה חייבת לו כסף, והוא בא לגבות את הכסף שלו, דפק לה בדלת, אמרה לו בכבוד כבוד הרב ייכנס, אני הולכת לארגן לך את הכסף, בוא תשב רגע על המיטה. והוא ישב על המיטה. עכשיו, לפני שהוא דפק בדלת, היא ידעה שהוא בא לגבות את החוב, אמרה, איך אני אצליח להתחמק מהחוב? תפסה את הילד שלה, עוד איזה חמסני קטן, חנקה אותו ברוך השם למוות, כן עבדו כל אויביך השם, שמה אותו מתחת המיטה וכיסתה אותו. ואז שהוא הגיע, אמרה לו, בכבוד, שב. אז לפי הגרסה שם בגמרא, הוא ישב, ואחרי שהוא ישב, אמרה לו, מה עשית? ישבת לי עליה, התחילה לצעוק, הרגת אותו. הרים את השמיכה, זה ראה את זה, תפס את הרגליים, כל עוד נפשו בו, ברח מהמדינה, וככה היא הרוויחה את התשלום הזה כדי לא לשלם את החוב שלה. לכן אומרת הגמרא, לא לשבת על מיטת ארמית. עכשיו, מי שיסתכל בכף החיים, כף החיים מביא את הסיפור עם רב פפה, ודווקא הוא מביא את זה בגרסה קצת שונה, הוא כותב שרב פפה לא ישב במיטה, הוא הסתכל לפני כן ווידא לראות אם יש שם ילד, וראה שיש שם ילד, אכן מת, ולכן הוא לא ישב שם, וכך הוא ניצל מהעלילה הזאת. אבל הגמרא אומרת, לפי הפירוש שאמרנו במקום שמואל, הגמרא אומרת, היות והייתה עלילה
דומה עם רב פפא, לכן אנחנו נזהרים גם בדבר הזה. אז זה הדבר האחרון שגם כן אנחנו נזהרים שלא לעשות אותו. עוד אומרת הגמרא, ודרך אגב כמו שאמרנו כף החיים מביא את שלושת הפירושים, ולכן צריך לשים לב להלכה הזאת. עוד אומרת הגמרא, שלושה דברים ציווה רבי יוסי ברבי יהודה את רבי. אחד, אל תצא יחידי בלילה. אתם יודעים, מי שיראה גם בהלכות תפילה, למדנו לעולם ייכנס אדם, אומרת הגמרא, בכי טוב ויצא בכי טוב. אתה הולך בכל מיני מקומות, במיוחד מקומות שאדם לא מכיר. היום יש כבר, הפוסקים מביאים תאורה ברחובות, אז דבר קל יותר. אבל בזמנם שהכל היה חשוך, במיוחד שבתי כנסיות היו בחוץ לעיר, אז אנשים, ולכן תקנו גם את ברכת מעין שבע, כן? כדי שיחכו לכל מי שמאחר, שיספיק לסיים את תפילתו ולא ינזק מכל מי שנמצא שם מחוץ לעיר. אומרת הגמרא, יצא אדם בכי טוב ויכנס בכי טוב. לכן לא ילך אדם יחידי בלילה. ואל תעמוד בפני הנר ערום. בן אדם מדליק נר ועומד ערום. כבר נראה אם הדבר הזה מותר בזמננו או לא. אומרת הגמרא, ואל תיכנס למרחץ חדש 12 חודשים. למה? אומרת הגמרא, בזמנם היה מרחץ, היה כמו, היה שמים את האוצר של המים מתחת למטה, כמו שיש היום במקוואות, רק היום עושים את האוצר מתחת המים עצמם, בזמנם כנראה שהיו עושים את זה במרחץ, לפני שנכנסים, או אפילו בתוך המרחץ, אבל הקרקע היה נסרים שם או משהו כזה, כמו שהמפרשים ראיתי שמביאים, ולפעמים הנסרים לא מספיק חזקים, אין להם מספיק יציבות, ובן אדם שהולך שם עלול חלילה ליפול, אומרת הגמרא, לכן הציבה רבי את בניו, את מי היה שם? רבי יוסי, סליחה, רבי יוסי ברבי יהודה את רבי, לא להיכנס למרחץ שלא רחצו בו 12, שלא עבר עליו 12 חודשים. אומרת הגמרא, למה אסור לעמוד בפני הנר ערום? מה הבעיה? ואינם רוצה להדליק נר, נכבה לו החשמל, יש קצר, הפסקת חשמל, סגרו את המים, סגרו את החשמל, אומר, טוב, אני אדליק לפחות נר, רוצה להתארגן לדברים שלו, להתלבש בחדר. אומרת הגמרא, אסור לעמוד. למה אסור לעמוד? אומרת הגמרא, משום נכפה. זה חולי שבר מינה לא ענן ולא עליכם. בן אדם יכול, נופל לארץ, נופל לארץ, יש כל מיני תסמינים לדבר הזה. אומר האליה רבה, כל החשש דווקא בגדול. בקטן לא נאמר. עכשיו אני יודע שכולם ישאלו מה ההבדל. אם זה סכנה, נכון, אבל הפוסקים מביאים שדברים שנאסרו משום סכנה, אין לך בו אלא חידושו. מה שנאמר, נאמר. אז אומר האליה רבה, חשש דווקא בקטן, לא בגדול. מביא בכף החיים, החשש דווקא בערום כולו, בערום חלק מהגוף, בזה אין חשש. ראיתי שבתוספת שבת מביא, וגם הרב כותב את זה ביביע אומר, שהיום השתנו הצבעים. זה מאוד מעניין שיש כל מיני דברים שהם סכנה, אסורים משום סכנה, ודברים שרבותינו אסרו, אבל היום אומרים לך השתנו הצבעים, וזה דברים שרואים אותם, מוכחים. יש עוד איזה ויכוח מפורסם בין חכמי הרפואה, לגבי הצינורית, צינורית שמובילה את השתן ואת הזרע, אם זה שתיים או אחד. יש אפילו ויכוח בזה, ושמעתי שהיום אומרים שזו מאותה צינורית. בזמנם היו שניים, בזמננו אחד, השתנו התוואים. יש כל מיני דברים שרבותינו אומרים שהשתנו. חלק מהדברים זה פה. לכן גם הביא הרב שמותר גם כן לעמוד בפני הנר ערום, היום השתנו התוואים, אומר הרב, ואין כל חשש בדבר. דבר נוסף אומרת הגמרא, אמר לרב לכי אברה, כשאתה שותה מים, שפוך מעין, ואחר כך תן לתלמידך. הרבה אנשים שותים, רבותיי, אתה שותה מים, שותה איזה משקה ונותן למי שלידך כך, תטעם. צריך לדעת שהדבר הזה אסור ברמה של שולחן ערוך, זה לא דרך ארץ ולא מוסר. זה אסור, השולחן ערוך מביא שזה אסור, למה זה אסור? יש אומרים שיש בזה סכנה. מה הסכנה? בן אדם שותה, לפעמים אנחנו לא יודעים מה יש לו. כל בן אדם באשר הוא, אחד יש לו מחלה כזאת, אחד יש לו מחלה אחרת, שכולם בעזרת השם יהיו בריאים, אבל בן אדם שותה ונותן לחבר שלו תשתה. עכשיו החבר, לא נעים לו, פדיחה, אתה נותן לשתות, אתה נותן לחבר שלך לשתות, הוא לא ייקח ממך, הוא לוקח. אומרת הגמרא, הוא לוקח, הוא שותה בעצמו, הוא מסתכן. זה חשש אחד. חשש שני, אומרת הגמרא, יכול להיות שאתה בריא והכל בסדר, ברוכים הבאים הרב. יכול להיות שאתה בריא והכל בסדר, אבל מהגועל נפש שהוא נגעל ממך, רואה אותך מדבר, הוא מכניס את הידיים, מכניס את הזה לאף, לנחיריים, לאוזניים, ואז אתה מכניס את הפה, ואז אתה שותה, ונותן לו אחריך שישתה. אומרת הגמרא, מהגועל נפש, מהסלידה הזאת, זה דבר שיכול להביא לו מחלה. מה נפקא מינה בין הפירושים? אתה הרבה פעמים יושב שותה, ומשאיר את זה ככה על השולחן. כן?
משאיר את זה על השולחן. אם אנחנו הולכים כי הפירוש שבן אדם נגעל, אם הוא לא נגעל, הכל בסדר. מותר לו לקחת ולשתות. אם הולכים עם הפירוש הראשון שאמרנו שחוששים שמה יש לאדם הזה מחלות, אז גם פה הבן אדם לא ייקח. אבל איפה אנחנו נכנסים לשאלה? בקידוש בליל שבת. קידוש ביום שבת, רב מסדר חופה וקידושין, נותן לכלה לתרום, נותן לחתן, נותן לזה, נותן להוא, יש הרבה זקנות שעומדות מאחורה, יש תור ארוך, כולם רוצות שיגיע אליהם הכוס, צועקות לך שם, לא, תביא את הכוס, מגיע אליה לפה שלה, 100 אנשים לפני כן שתו, בסדר או לא בסדר? אז אם אנחנו במשפחה, מה שנקרא גרעינית קטנה, כולם יודעים שהרב, הראש משפחה שמקדש, הוא בן אדם בריא, ובן אדם שהכל בסדר איתו, אז הנה חנם ישותים. דרך אגב, אין חובה לשתות, אין חובה לשתות, יש הרבה אנשים שמקפידים, נו, תשתה, מכריחים את הילד, הילד, לא צריך להכריח, זה חיבוב מצווה, זה טוב, יש מה שאומרת, שהשתייה מועילה למאור העיניים, יש כל מיני סגולות, בסדר, דבר טוב, אבל אם בן אדם לא רוצה לשתות, הוא לא חייב, אבל גם בן אדם ששותה, צריך לדעת, אם אתה יודע מי הרב שמקדש, אם זה חופה וקידושין, או שאתה נמצא באיזה ברית, ואתה יודע מי עשה את הכוס של הברכה, אין שום בעיה אם אתה יודע. מקרים שלא יודעים, אתם יודעים, חלק מהסיבות שהמועלים, שהולכים לכל מיני אנשים שלא שומרי תורה ומצוות, הם לא עושים, משתדלים לא לעשות, יש קפד על ברית מילה לעשות מציצה דווקא בפה. יש כמה שוט בניין ציון עם הנוטה, הפתחי תשובה מביא אותו דווקא בפה לעשות, לא לעשות עם כל מיני מכשירים וכל מיני, אומר אבל במקרה שבן אדם הולך למקומות שהם לא שומרי תורה ומצוות, יש שם חשש שיכולים חלילה לעבור חיידקים לרב, אז יש כל מיני טכניקות איך משתמשים כדי לעשות, כי המתיצה זה חלק מהרפואה. אז אותו דבר גם פה, בן אדם יודע שהבן אדם שעומד מולו, הוא לא יודע מי הוא, איזה רב, אתה יודע, חצי רב, חצי רפורמי, לא יודע מה הסיפור שלו, ואתה מפחד, אז לא לשתות, אבל זה כוס של ברכה. עדיף שבן אדם לא ישתה, אתה לא יודע מה הוא לוקח בפה שלו. אבל כמו שאמרנו במשפחה, בסעודה שיושבים ביחד, ודאי שהדבר מותר ואין בדבר כל חשש, חזקים וברוכים בכבוד כבוד הרב.